חברים יקרים, היום עולה עוד סרטון חדש של סטיל בריין רוט. מחכה הפתעה ענקית, אבל ענקית בבייס. כמה הפתעות ענקיות בבייס. יש כמה דברים שהיה ולא ראיתם. עכשיו ניכנס. הבייס. יש לי כמה לעשות השלמות פה. יש את הלגרנדה, צרפתי כזה, זה אל תתייחסו לזה. הקומה השנייה כבר יש פה את את העיר 130. יש פה לוס מודריץ' עם לקוקרצ'ה ויש 220. לוס X7 62. יש פה ספגטי טואלטי, פה אתם כבר לא ראיתם. יש פה את זה, את הג'חנון והביצה הזה. יש פה לסיקרט רגילה, לסיקרט ביליון. יש פה סרפלס. תפוח אדמה. יש פה בוא נרשום לו די. סרבלס 220 מיליון גולד. יש פה טנק לטנקים, טאקו ובועה 201 מיליון. יש פה טנק לטנק אינגיאנג עם טאקו 318 מיליון. יש פה גרמן מדונדון עם 3 מוטציות 575 מיליון. יש פה קצ'ורו עם המוטציה של הקריסמה שאין במשחק ובועה 340 מיליון. ויש פה עוד קצ'ורו גולד עם רוטציה שיש באיבנט 265 מיליון צבעוני. ויש פה את הבייס הזה, שאם יהיה פה 100 לייקים אנחנו פשוט מכניסים את כולם לבייס ועושים על זה חלוקה. חוץ מהסיקרט לקיבלו כי הוא לא יהיה פה, אבל נשים שם משהו אחר במקום. נמלא את כל הבייס, ככה בערך הוא ייראה בלי הקסטזית או קסליטו הזה. וזהו, כאן מסתיים הסרטון. שיהיה לכם שבוע טוב ושיהיה לכם שתשימו 100 לייקים ושיהיה לכם שבוע טוב. יאללה ביי.